היי, קוראים לי תאיר. משקף עופרת מלידה. אני נורא אוהבת לנגן בכינור שלי. וגם בגיטרה. אני אוהבת צבע שחור ורוק וגבולות, ולא הרבה אנשים יודעים את זה, ואני רוצה להיות בחוץ. אני גם נורא אוהבת לשיר. ואני גם מעריצה שרופה של בילי אייליש. אני נושמת בילי אייליש. אני שרה בילי אייליש. מציירת בילי אייליש. ואני נחזית בטירוף. אז זאת אני, ומקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, וביי!